שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, לימודים אחד על אחד דרך האינטרנט אונליין. אתם מוזמנים לצפות באינספור מדריכים, טיפים, טריקים והמון המון המון דברים יפים. מה שבעצם אני רוצה ללמד אתכם היום זה איך לעשות הצללה משני הצדדים לתמונה הזאת, אפילו שלושה. בואו ככה נקטין את זה קצת עם קוטרול T, Alt Shift, Enter. הסרטון יותר מתאים למתקדמים, אז בואו נתחיל. את התמונה הזאת אני לוקח עם Alt ומשכפל אותה תוך כדי Shift לאזור הזה, ושוב פעם Alt ותוך כדי Shift לאזור הזה. מה שבעצם אני רוצה לעשות זה ליצור פרספקטיבה משני המקומות האלה. אני עומד על השכבה הזאת, אני אומר לו כאן Edit, Transform, ואני אומר לו כאן Distort. ואני בא לפה ופשוט מושך את זה כלפי פה. ו-Enter. טיפ קטן לאלה שלא מבינים איך אני עובר בין התמונות כל הזמן בצורה אוטומטית מבלי לגעת בליירים, כשאני הייתי על כלי המוב אני פשוט סימנתי לו כאן Auto-Select. אם אתם לוחצים ל-Auto-Select אתם לא צריכים כל כך עסוקים במה שקורה בליירים. באתי לאזור הזה, אותו דבר, ואני בא לכאן Edit, Transform, ואני אומר לו כאן שוב פעם Distort. אני לא רואה מה קורה, אז אני אקח את הלייר לפה קצת וגם את כל החבילה הזאת לפה, ואת זה גם כן אני פשוט אעביר את זה לכאן, ובסוף Enter. את שני הלארים האלה בעצם מה שאני רוצה לבצע לזה איזושהי אטימות, לא רואה את אותה אטימות טיפה. עומד על התמונה, Edit, Transform, אני אעשה לו עוד טיפה Distort, אבל הפעם קצת לפה ו-Enter, ואני אבוא לחלון של ה-Opacity ופשוט יוריד לו את ה-Opacity שלו. גם לזה אני יורד את האופסיטי שלו, טיפה, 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 ובסוף אני אומר גם כן איזשהו Enter. אם אנחנו רוצים באמת להעצים את האפקט ושיראה ברמה טיפה יותר טובה, מומלץ באמת לעבוד על background שחור. השחור בעצם מעצים לי את כל ה-edit field, black מתחת, ואז הוא בעצם מעצים לי את האפקט הזה. עד כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. תצפו באתר שלנו באינספור מדריכים, טיפים, טריקים, ואולי תיקחו לכם גם קורסים של מעצבים גרפיים, גרפיקאים, אחד על אחד. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שקידשתם לי מזמנכם לצפייה בסרטון. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי פוטושופ. מה שבעצם אני רוצה ללמד אתכם היום זה טריקים מאוד נחמדים של טקסט עם תמונה, ולטות, משהו מאוד מאוד יפה. כדאי לכם לצפות ולהישאר עד הסוף. מה שבעצם אני עושה, הולך בוחר פה את התמונה שלי, מפה אני גורר אותה לכאן. זה סרטון שיותר מתאים למתקדמים ולא למתחילים. ואני אומר לו כאן Edit ו-Free Transform. באתי לפה, מגדיל את זה קצת. עם שיפט, אחד החוקים בעיצוב גרפי, להגדיל תמונות בפרופורציות, אם לא, זה לא יפה וזה נראה ממש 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 לא טוב. הלאה. עשיתי פה את התמונה שלי ובוא נקליד כאן לימודים אונליין עם מורה פרטי. לימודים אונליין, סולו. בוא נשאיר את זה ככה. וגמרתי להקליד, באתי לפה, הגדיל אותו קצת, קוטרול T, אני חוזר ואומר להגדיל כל דבר עם שיפט, תמיד תעזרו את העכבר קודם, לאחר מכן את השיפט. ו-Edit Free Transform או Control T, זה נמצא פה Edit Free Transform, אלה שיודעים איך להקליד, יש סרטונים קודמים, הקלדות, כל מה שאתם רוצים עשיתי. ואני בא לפה, הולך ללימודים אונליין, בא ל-T כאן, עומד על האזור הזה של הטקסט, בשכבה, ועושה כאן Control. מה שבעצם הוא עשה לי, הוא בחר לי את הטקסט. מפה נגמר הסיפור של הטקסט, זורק אותו לפח כדי שלא יתבלבלו. בסטטוס הזה אני עובר מכלי המוב לכלי הבחירה. רק לעבור עליו, לא לעשות שום דבר מעבר. לעבור, לא לכנס או לבחור כלום, רק להיות עליו. לאחר מכן אני נכנס לאחד מהאותיות שלי פה, עושה כאן מקש ימני ואומר לו Layer via Copy. מה שבעצם הוא עשה, הוא העתיק לי את התוכן הזה
לשכבה נפרדת. אני סגרתי פה את העין שתוכלו לראות. אז בעצם יש פה את התמונה, יש פה את הלר שנפתח, אני אקרא לו מועתק. סתידה בקליק על השכבה. לאחר מכן מה שאני עושה, זה לא משנה כבר עכשיו איזה כלי אתם תהיו, אני הולך פה ל-FX שלי. ה-FX נמצא בחלון ה-Layers שלי, מי שלא יודע איפה חלון ה-Layers נמצא, זה Windows, Layers, F7. אז אנחנו במועתק. מה שאני בעצם עושה, הולך ל-FX ובוחר פה Blending Option. פה יש לכם רשימה מלאה של אפקטים. מה שבעצם אני עושה פה, בואו נתחיל לשייט בכל האפקטים. איך אני נכנס לאפקט? Double Click על האפקט. אני רוצה אפקט ראשון, Drop Shadow, ואני עושה פה Control Plus רק שתוכלו לראות את כל הדברים שיש כאן. ואנחנו מתחילים, Double Click על Drop Shadow, Distance, טיפה לא יותר מדי שזה יהיה מוצב יפה, קצת Spread, טיפה Size, וכבר הצלחנו לעשות הבלטה. בואו נלך עכשיו לעוד משהו נחמד, נלך לבבל והאמבוס, וגם איתו בעצם לבצע איזושהי הבלטה, ומה שיצא בעצם, את זה אנחנו קיבלנו, אתם יכולים לראות, הכל בעצם מובלט ישירות מהתמונה. הכל בעצם בולט ונחמד מהתמונה. בואו נעשה את זה עוד פעם. פעם אני אבחר משהו אחר. אני אלך ואני אעשה עיגול שבעצם אמור להיות בולט מהתמונה. אז לאן אנחנו נלך? לשכבת התמונה, ל-Layer 1 שלנו. ממנה בעצם אני דולה את כל את כל הפרטים. בשכבה של העיגול עושה פה מכה שימני, ואומר לו Layer via copy. הוא יתיק את עצמו, אתם יכולים לראות את זה פה, אני אעשה פה דאבל קליק ונקרא לו מועתק, ואנטר. כשאני אליו, אני הולך ל-FX, זה למטה אצלכם בחלון השכבות, Blending Options, בלה בלה בלה, ורוצים איזשהו אפקט, עושים עליו דאבל קליק. דאבל קליק, אתם נכנסים לכל אפקט. אנחנו נכנס לדרופ שדו, נעשה קוטרול פלוס אחד שנוכל לראות, דרופ שדו, דאבל קליק, מתחילים כבר לראות סימנים וניצוצות של האפקט, טיפה, דיסטנס, טיפה, ספרד, לא להגזים, זה פשוט לא יפה, טיפה ספרד וטיפה סייז, בעיצוב גרפי צריכים להיות מאוד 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 מינימליסטים. דרופ שדו, בוא נלך לבבל והאמבוס, דאבל קליק, ואפשר לבוא טיפה את זה, סייז, וטיפה סופטן כדי לרקח אותו. ובעצם מה שאנחנו רואים פה, שכל האזור הזה בעצם הובלט מהתמונה. אפשר לשדרג אותו עם איזשהו סטרוק, אני פשוט לא אוהב את כל הדברים, כל האפקטים האלה פשוט לא יפה, אבל אפשר מי שרוצה לתת לו גם סטרוק, להבליט, לעשות, אפשר לעשות מזה פאזלים ומיליון ואחד אלף דברים. אני אבטל את הסטרוק, אני אישית לא אוהב את זה, ואני אומר לו כאן אוקיי. וזה בעצם המטרה שלי הייתה ליצור הבלטה מהתמונה על ידי שתי אפקטים פשוטים. Layer via copy, אני זורק את זה ואני זורק את זה, נעשה את זה עוד פעם בצורה פשוטה ומהירה שתבינו. עיגול, מכה שימני על התמונה, עיגול בחירה, Layer via copy, קוראים לזה שכבת מועתק. עומדים על שכבת המועתק, הולכים ל-FX, ופה בעצם אתם בוחרים איזה אפקט שאתם רוצים. אני בחרתי את הדרופ שדו, שבעצם יוצר את כל התחושה, ואני בחרתי גם את הבבל ואמבוס, שייתן לי בעצם עוד את ההבלטה הזאת של התמונה. אפשר גם להגיד לו אוקיי, אפשר לעמוד על זה ולעשות לו קוטרול T, ולסובב גם אותו. למודי פוטושופ, אני מנסה לכם סרטון מאוד מאוד מגניב על ריכוך גבולות של תמונה. אין ספור פעמים ביקשו ממני גולשים איך עושים ריכוך גבולות לתמונה. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד סטודנטים אונליין אחד על אחד בשעות ובזמנים שלכם, עם מורה פרטי שמתחבר אליכם למחשב, מלמד אתכם דרך מחשב, מדבר אתכם מיקרופון וזה, וכן שולט לכם על העכבר, ממש שליטה מלאה פעם בשבוע. כנסו לנו לאתר, יש לכם לינק בתחתית הסרטון, אז בואו נתחיל לעבוד. מה שבעצם אני עושה כאן, יש לי תמונה, הבאתי. הסרטון הזה מתאים טיפה יותר למתקדמים ולא למתחילים.
אני רק מציין את זה, ואני בא ועושה ריבוע שהוא בעצם יותר קטן מהבחירה שלי. זה בעצם מטרה שלי. את הריבוע לא עושים עם כלי השייפים, עושים עם כלי הבחירה, כלי הסלקשנים. לאחר מכן, יש לנו כאן ריבוע, יש כאן תמונה, בואו נתחיל לעבוד. אני הולך לסלקט ואני אומר לו כאן מודיפיי, ואני גולש לפקודת פדר, או הקיצור של זה זה שיפט ו-F6. באתי לפה, בוא ניתן לו פדר נגיד של 65. לאחר מכן, אני הולך לפקודת סלקט, ואני אומר לה כאן אינברס, שזה שיפט, קוטרול ו-I, ואני עושה פה פעם אחת דליט. אם אתם לא מרוצים מהחיתוך שלכם, תעשו אפילו עוד פעם דליט. כשסיימתם את כל הסיפור הזה, כדי לצאת מכל הדברים המקווקווים שהתחילו להיות לכם, פשוט תגידי לו כאן סלקט ו-דיסלקט. זהו. עכשיו מה שבעצם אני רוצה לשדרג את זה עם איזשהו רקע שייתן לכל התמונה בעצם נפח. אנחנו בעצם יכולים לראות שבעצם מה שקרה הוא חתך פה את התמונה, והתמונה בעצם משתלבת לתוך הטקסט. מה שבעצם אני עושה זה דבר כזה. באתי לפה, פותח שכבה חדשה, עושה כאן ריבוע בחירה שחור בגודל התמונה, ואני מזכיר, כדאי להיות על השכבה ולא על שכבת התמונה, חס וחלילה, על השכבה. ואני אומר כאן Edit, Fill, או הקיצור שלו כאן זה Shift ו-F5, ואני בוחר פה צבע שחור שבעצם Black. לאחר מכן אני אומר לו OK. עכשיו, שוב פעם בוא נבטל את הבחירה, את הקווקווים, Select ו-Deselect, או הקיצור שלו בעצם זה Ctrl D. ועכשיו נעבור ונראה מה קורה לנו כאן. נהיה על שכבת התמונה, ואותה בעצם נרים כלפי מעלה. וזה בעצם מה שרציתי שאנחנו נראה. אם אני לא מרוצה מהגבולות של התמונה יותר מדי ארוך, יותר מדי קצר, אני אלך לשכבת השחור, ל-R2 במקרה הזה, אלך לפקודת Edit, Free Transform, ואני אקטין את זה טיפה, כדי ממש לתת לזה יותר נפח ויותר עומק, אפילו עוד טיפה, וגם כאן עוד טיפה, וגם כאן עוד טיפה, ובעצם לאחר כל הסיפור הזה אני מאשר את זה באנטר. מה שבעצם קיבלנו זה את האזור הזה של הבלטה מהתמונה. תוכלו לבקר אותנו באתר סולו לימודי פוטושופ, לימודים אונליין עם מורים פרטיים אחד על אחד, לצפות במדריכים נוספים באתר שלנו, אין ספור טיפים, טריקים וטכניקות עיצוב מאוד מתקדמות. יש לכם לינק בתחתית הסרטון, ועד כאן שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו של סולו לימודי פוטושופ. להתראות, ביי ביי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי פוטושופ. היום בעצם אני הולך ללמד אתכם טריק מאוד נחמד לגבי שילובים של תמונות וצבעים מאוד מאוד יפים על תמונות. אז קודם כל יש לי פה תמונה ואני גורר את זה לכאן, ובואו נראה מה אפשר לעשות עם התמונה הזאת. קודם כל בואו נגדיל אותה, אני עושה לה קוטרול T ומגדיל אותה. הסרטון הזה יותר מתאים למתקדמים שמבינים קצת בשכבות. קוטרול T בעצם זה קיצור של הפקודת Edit ו-Free Transform למי שלא יודע. ומפה בואו נמשיך ונראה מה אפשר לעשות עם התמונה הזאת. קודם כל יש לי פה את חלון של ה-Layers, מי שלא מוצא אותו זה מ-Windows Layers, או הקיצור שלו בעצם זה F7. אז בואו שאני לא אשעמם אתכם קצת, בואו נפתח שכבה. השכבה אמורה להיות מעל התמונה, ואני יוצר בעצם ריבוע בחירה, זה האייקון פה השני. עיגול, ריבוע, ואנחנו נעשה ריבוע כדי להבין, שתבינו את הרעיון. ואני עושה איזשהו ריבוע בחירה. יש לכם פה כלי גרדיאנט, הוא נמצא איפה הכלי הדלי, או הפן בקאנד טול, או הגרדיאנט טול. אנחנו נלך לגרדיאנט טול היום. אבל לפני שבעצם אני אשתמש בגרדיאנט טול, אני אבחר קודם צבעים בפורגראונד והבקראונד שלי. בואו נלך לפורגראונד, נבחר צבע אדום, ולבקראונד נבחר צבע אולי כתום צהוב, ואני אומר לו אוקיי.
למה בעצם בחר את הצבעים האלה ב-foreground וה-background קודם? כי תמיד הגרדיאנט הראשון שאנחנו נראה אותו עכשיו, הוא שואף בעצם את הצבעים משם. אז עדיף טרם שאנחנו בעצם משתמשים בכלי הזה לבחור צבעים שיהיה לנו בצורה מסודרת. אז אני על כלי הגרדיאנט שלי, אני אמצא איפה הגלי, בלחיצה ארוכה אתם יכולים לראות את הכלים שלכם, ואני עולה למעלה. פה יש לכם את הגרדיאנט הראשון, שבעצם זה מקבל את הנתונים מה-foreground וה-background. אם אני אשנה פה את הצבע נגיד לכחול עכשיו, אז הגרדיאנט הראשון שלכם שם בצד שמאל, פה בחלון כאן, הוא יהיה כחול ואדום. אז אני אחזור בחזרה לצבעים שלי, בואו נבוא לכאן, נבחר צבע צהוב, ועם כלי הגרדיאנט בעצם אני עם העכבר מושך מנקודה לנקודה, מפה לשם. אני חוזר עם העכבר במשיכה, מנקודה עכשיו העכבר שלי ממש לחוץ, לנקודה השנייה. יש לכם פה כל מיני סגנונות של גרדיאנטים, אני פה בגרדיאנט הבסיסי ביותר, שגם הוא בעצם מספיק לנו, אבל אפשר לעבור לגרדיאנט השני. מנקודה לנקודה, אני חוזר העכבר שלי לחוץ כל הזמן. בעצם מה שקיבלתי זה מעבר צבע עגול מצהוב לאדום בצורה הכי פשוטה שיש. בואו נראה מה אנחנו יכולים בעצם לעשות איתו. קודם כל יש לנו את הריבוע הזה שבחרנו איתו קודם, בואו ניפטר ממנו. איך אנחנו מתפטרים מהריבוע הזה? אני הולך לסלקט ואומר לו כאן דיסלקט, או בקיצור לאלה שחובבי קיצורים, קוטרול די. ובעצם ביטלתי אותו. לאחר מכן, על השכבה עצמה, יש לכם בליירס, הזכרתי את זה קודם שמביאים את זה מהווינדוז, יש לכם בליירס כל מיני אופציות של בלנדינג מוד, שזה בעצם אומר בשפה יותר מקצועית ערבוב צבעים. אני חוזר ואומר, אני כאן עשיתי טעות. הטעות שלי הייתה שבעצם אני צבעתי את זה על השכבה ואז זה לא יעבוד לכם. מה שעושים, עובדים על שכבה ליר 2 ובוחרים. אז כלומר, מה שבעצם קורה, יש לנו את זה בנפרד ויש לנו את זה בנפרד. כלומר, העין פה בעצם היא מסתירה ומדליקה את התוכן של השכבה. אמרתי לו Ctrl D, Select Deselect, ועכשיו בעצם בואו נעבוד ונעביר את זה ממצב של נורמה למצב של מולטיפליי. אז אנחנו בעצם הולכים לראות מה בעצם קרה לתמונה. בואו נעשה כאן זכוכית מגדלת קצת. אנחנו בעצם רואים שהצבע התערבב מאדום לצהוב עם התמונה ביחד. בואו נעביר למצב אחר, בואו נלך למצב של colorborn. ואם אתם תלחלצו פעם אחת על זה ותראו שזה כזה כחול למעלה, תוכלו בעצם לעבור בין המודים פה עם העכבר. יש לכם פה 1,001,000 דוגמאות. הנה, בואו נחפש לנו איזשהו מוד יפה. הנה, זה מאוד חמוד, לדוגמה ה-U. אני אוהב את ה-U, אני אוהב את הסטואשן, אני אוהב את הקולור שהוא בעצם נחמד. יש פה כמה כאלה שמאוד מאוד חביבים עליי. המולטיפליי בעיניי הוא חזק מאוד, אבל יש כאלה שמאוד אוהבים אותו. אז אנחנו נהיה ב-U. אנחנו יכולים לעבור למצב של סטואשן, שזה בעצם רוויה ועומס לצבע. אנחנו יכולים לעבור ל-Colorborn, Lighten, Overlay שהוא גם חמוד בעיניי, אבל החביב ביותר זה בעצם ה-U, הוא עושה את זה בצורה עדינה ויפה, ובעצם אנחנו יכולים לראות שהצבע לא ממש משתלט פה לתמונה, אבל הוא בעצם מביא לפרספקטיבה אחרת. אחד מחוקים של עיצוב גרפי בעצם ליצור אווירה לתמונות. אז זה בעצם אופציה ראשונה. בואו נעשה אופציה שנייה. הפעם מה שאני עושה, אני פותח צבע רגיל, בלי גרדיאנט. אז אני גם כן אבחר לי פה את הריבוע שוב פעם, ואבחר מנקודה לנקודה. בוא נגיד שאני הגעתי לשם. אני אעשה לו מכה שימני, פיל, ובוא נבחר כאן איזשהו צבע. והפעם זה בלי מעבר צבע. אנחנו נבחר בכוונה מולטיפליי, כדי שנלמד אתכם עוד טריק להשפעת העוצמה שלה בעצם הבלנדינג מוד. אם אתם לא מרוצים מהמצב הזה ואתם אוהבים את המצב הזה אבל לא מרוצים ממנו ורוצים טיפה להוריד בעוצמה של האפקט הזה, מה שהייתי מציע לכם בעצם לעשות זה ללכת כאן לאופסיטי ולהוריד לו כאן את השקיפות שלו, את העוצמה שלו. גם אם אתם עוברים לאיזשהו אפקט, נגיד לדוגמה היו מה שאני מאוד אוהב, ואתם לא רוצים שזה יהיה ככה, פשוט תורידו לו קצת את האופסיטי, ובעצם מה שאנחנו בעצם מקבלים זה עדיין את מה שהיה קודם, אבל עם שקיפות בעצם למעלה, אחוזים מאוד מאוד קטנים. זה אופציה אחת.
בו עוד טריק חמוד וקטן, אני אעשה קוטרו לאפס. הפעם אני אעשה השתלבות, אבל לא על כל התמונה, אלא אני אצור לי איזושהי מסגרת שהיא בעצם רק תהיה השתקפות. אז איך נעשה את זה? שוב פעם, נפתח שכבה חדשה, ונלך וניצור איזשהו ריבוע, אפשר גם עיגול, והפעם אני מלא בצבע, פיל ניתן הפעם צבע כחול אולי, או שזה נעשה איזשהו גרדיאנט, ככה שתראו את זה, נחזור על זה אפילו, גרדיאנט, נבוא לפה נבחר איזשהו גרדיאנט אחר, ונצבע. הפעם מה שאני עושה, אני אבוא ואני אצור לי איזשהו ריבוע, אני אבטל בחירה, ואצור איזשהו ריבוע פנימי, ויבצע לי החסרה. היא החסרה בעצם תתבצע עם דיליט במקלדת אצלכם, ובעצם החסרתי. עכשיו מה שנשאר לי לעשות, כמובן אפשר לעשות קוטרול T, קצת לסדר את זה פה. Enter, בוא נעשה קוטרול 0, שנוכל לראות את זה יותר לעומק, או שנתקרב עם זכוכית מגדלת. ובעצם מה שקרה, יצרנו איזושהי מסגרת. אנחנו בעצם נבצע הטמעה עם השקופית. שוב פעם, נחזור ללאר, ופה ניתן לו מולטיפליי. אז בעצם הוא עובד בשקף רק על חלק מהתמונה, ולא על כל התמונה עצמה. U, אפשר לתת לו כאן סטואשן, עם אלה שרוצים השרוויה של הצבע. אפשר לתת לו קולור, ועוד אלף אחד מהדברים. עד כאן חנוך מסולו לימודי פוטושופ, אונליין, לימודים אונליין עם מורה פרטי, אחד על אחד במחשב שלכם. תוכלו לצפות בסרטונים קודמים לאלה שנתקלו בסרטון הזה במקרה. קצת ללמוד על השכבות, איך עובדים בשכבות, או לבקר אותנו באתר. תחת הסרטון יש לכם לינק לכנס האתר שלנו. יש לכם המשך שבוע טוב ותודה שצפיתם בסרטון שלי. להתראות, ביי ביי. שלום, מדבר חנוך מסולו לימודי גרפיקה אונליין. אני בעצם רוצה להראות לכם היום איך אני עושה אפקט של פאטרן ומשקף אותו עם התמונה. אני אבוא לכאן לתמונה הזאת ונבחר את האזור הזה הספציפי, פה, ואני אגיד לו כאן Edit ו-Define Pattern. בלה בלה בלה, הוא יתאין לי, אני מאשר את החלון. התרגיל הזה מאוד מאוד נחמד. פותח שכבה חדשה ובוחר את כל האזור הזה של התמונה, ואני עושה לו כאן Edit Fill בפאטרן שיצרתי קודם. פאטרן, באים לפה ובוחרים כאן את הפאטרן שיצרתי, הוא ילך הכי למטה, ואני אומר לו אוקיי. בינתיים מה שאני רואה שהוא יטעין את כל זה. אם אני אבוא לכאן ואני אגיד לו כאן איזשהו מולטיפליי בלערים, אנחנו יכולים לראות איך שזה משתקף. אפשר להגיד לו כאן כל מיני אפקטים אחרים, מולטיפליי, אוברליי, האפקט הזה, סופטלייט שהוא מאוד נחמד, יש לכם מיליון ואחד אלף אפקטים, רק תבחרו את מה שאתם רוצים. בואו נלך לאפקט הזה. פה אתם יכולים לבוא ולבחור את האזור שאתם לא רוצים שיקבלו את השיקוף. אני בוחר את זה, אני אעשה את זה במהירות, יש מיליון דרכים לבחור את זה. נבחר את האזור הספציפי שאני לא רוצה, נבחר אותו עד לפה, ניתן לו איזשהו פדר שלא יהיה גס, 65 נחמד, ואני אגיד לו כאן דלית. ובעצם מה שקיבלנו כאן, את התמונה משתקפת לאזור הזה שלנו. עד כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. תוכלו לפנות אלינו לאתר, לראות איך לומדים מהבית אחד על אחד. יש לכם המון מדריכים, טיפים, טריקים, כזה מאוד שנהנתם. שבוע טוב.